אז ערב טוב, אני אורלי הרשקוביץ מהבריאות שלי. אני עושה ליווי תזונתי לגיל השלישי. למה אני אומרת גיל שלישי? כי אני מלווה בעיקר חולי סכרת וטרום סכרת, וברוב המקרים זה מגיע אלינו כשאנחנו חולים בגיל השלישי. אז זה מה שאני עושה. בהמשך המצגת אני אדבר איך אני עושה את זה. אז אני רוצה לגלות לכם סוד. חגי תשרי מתקרבים, וכמו בכל שנה, זו תקופה שמביאה איתה שמחה, מסורת, מאכלים רבים, אך יחד עם זאת חשוב להיות מודעים לכך שחולי הסכרת עלולים לחוות עלייה ברמות הסוכר בדם, בעקבות השינויים בתזונה ובשגרה. אתם מכירים את זה, בחגים אוכלים יותר, בחגים מתפתים לאכול את הקינוחים ואת המתוקים ואת התוספות ועוד תוספת ועוד תוספת, וכל אחד מביא משהו ורוצים לטעום מהכל, וזה הכי מסוכן לחולי סכרת. אז מה קורה בחגים למעשה? קודם כל, יש עלייה בצריכת פחמימות, כי בארוחות חג אנחנו אוכלים יותר פחמימות. אם זה החלה שאנחנו טובלים בפוח ודבש, אם זה האוכל, כל המאכלים החגיגיים, כל אחד רוצה לבשל את המשהו הכי אוהב, לא מקפידים, לא על גלוטן ולא על סוכר ולא על כלום. אנחנו אוכלים יותר מתוקים, וכל המתוקים יכולים להוביל לעלייה חדה ברמות הסוכר. דבר נוסף שקורה בחגים זה שינוי בהרגלים. אנחנו לא הולכים לעבודה, אנחנו בבית. אנחנו פחות עושים פעילות גופנית, מה שיכול להשפיע גם על עליית רמות הסוכר בדם. והגורם השלישי זה לחץ נפשי. לא סתם עורכי דין אומרים שהרבה הגירושים יש אחרי החגים. כי יושבים כל המשפחה, ויש זמן לריב, ויש זמן להתווכח, ויש זמן להשפיע, והלחץ והסטרס זה אחד הגורמים החשובים ביותר, הגדולים ביותר, שמעלים את רמות הסוכר. אז כמובן שההשפעות משתנות מאדם לאדם, ותמיד מומלץ לעקוב אחרי רמות הסוכר ולשמור על תזונה מאוזנת גם בתקופת החגים. אז אני כאן בשבילכם. רגע, לא, אני חושבת שדילגתי על אחד. רגע. לא. אז אני כאן בשבילכם, מה אני מציעה? אני מציעה ליווי תזונתי מותאם אישית, שיסייע לכם לנהל את רמות הסוכר בצורה טובה ביותר ובזמן החגים. יחד נבנה תוכנית תזונתית שתאפשר לכם ליהנות מהחג בלי לפגוע בבריאות. מה זה אומר? קודם כל, תוכנית מותאמת לכל אחד. יש לי מטופלים שלא אוכלים גלוטן, ויש מטופלים שלא אוכלים פחמימות, ויש מטופלים יש לי עכשיו מטופלת חדשה, שהנטורופטית שלה אמרה לי שיש לה דם סוג A, ויש מזונות שאסור לה לאכול. אז אנחנו בכלל נפגשות גם מטופלת יחד איתי ויחד עם הנטורופטית, ממש לבנות לה תוכנית מותאמת אישית לפי סוג הדם שלה. אני דואגת למעקב אחרי רמות סוכר וליווי שוטף. מה זה אומר? אני מתחילה את הטיפול קודם כל עם שאלון התאמה. אני מעבירה שאלון התאמה למטופל, איזה הרגלים יש לו, איזה הרגלי תזונה, איזה הרגלי פעילות גופנית, מה הוא מוכן לשנות. אם מטופל, וקרא לי, מטופל שבא ואמר, אני מוכן לעשות כל מה שתגידי לי, אבל אני לא מוריד את הקולה מהתפריט שלי. אז אמרתי לו, אתה לא מקבל אפילו תפריט ממני, כי אם אתה לא מוריד את הקולה, אין לך סיכוי להוריד את הסוכר. ובאמת לא קיבלתי אותו. יש לי שאלון מאוד מקיף, מאוד מעמיק, השאלון הוא חינמי כמובן, אני לא לוקחת כסף על שעת השאלון. אני עוברת עם המטופלים סעיפים, מה הם מוכנים לשנות, כמה הם מוכנים לשנות, כמה הם גמישים לדברים, ולפי זה אנחנו מתחילים תהליך של ליווי. הליווי הוא מאוד אישי. למה אני אומרת שהליווי אישי? סליחה. אני מבקשת מהמתאמנים לצלם לי את הצלחות שלהם, מה הם אוכלים, ממה מורכבת הצלחת שלהם. אני מצלמת להם הרבה פעמים מה אני אוכלת, ממה מורכבת הצלחת שלי. אני שולחת להם מתכונים אם הם לא יודעים מה לעשות. אחד אורלי, עוד המטופלים דקה. האחרונים שהיה לי, אוקיי, אחד המטופלים האחרונים שהיה לי אמר לי שהוא לא חותך סלט, הוא לא יודע לחתוך סלט, אמרתי לו אין בעיה. לקחתי אותו לסופר והראיתי לו את כל הירקות המוכנים, החתוכים. אמרתי לו תקנה שקית מכל סוג פעם בשבוע ותיקח חופן ותבנה לך סלט. אז אל תמתינו, בואו נעבור ביחד חגי תשרי בצורה בריאה ונעימה. אז יש לי מבצע לחגי תשרי שהוא בתקף עד הראשון לאוקטובר. ליווי של 3 חודשים בעלות של 900 שקל בלבד. למה 3 חודשים? כי 3 חודשים זה זמן נכון לעשות שינוי בהרגלים. ו3 חודשים ל-900 שקל זה כמעט בחצי מחיר ממה שאני לוקחת במצב רגיל. אז אם אתם מכירים אנשים שחולי סכרת, טרום סכרת, או שסתם רוצים לעבור לתזונה בריאה, צרו איתם קשר ותנו להם את הטלפון שלי. אז אני אורלי הרשקוביץ, עושה ליווי תזונה לסכרתיים וטרום סכרתיים, ותודה רבה על ההקשבה.